מה קרה לגבי הגדר? בוא ספר לי, דבר איתי. הייתה גדר שמישהו צבע אותה. באיזה צבע? צבע לק. לק. כחול, אדום, ורוד. ג'ינג'י. ג'ינג'י, אוקיי. צבע ג'ינג'י, אוקיי. ו... ו... מישהו עבר שמה. כן. והגדר הייתה צפורה, הוא לא ידע שזה צבע טרי. כן. הוא אמרו, וואי, איזה גדר יפה, צבע לק ג'ינג'י. נשאר על הגדר, כן, הצטלם, <laughs> הכל טוב, נו, no. אבל רק uh, רצו לצלם אותו אחורי, oh. סימו אותו אחורי, וזה לא יצא טוב, כי, כי כולו, כל החליפה שלו הייתה מלאה לק. אוי, oh, אוקיי. Okay. עכשיו הוא מתעצבן, הוא אומר, מה, אני ציפורן? אני, אני רוצה לא להוריד את הדק הזה, החליפה שלי גם התקלקלה. <laughs> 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 רגע, רגע, אותו בן אדם שצבע את הגדר, כן, הוא חייב לשלם לו? כן, חייב לשלם לו, זה כמו בור. למה הוא חייב לשלם לו? זה כמו בור. תביא ראיה. יש לך ראיה? בוא תנסה את המשנה בדף ל'. בעצם מה שאתה שואל שאלה. בן אדם שצבע את הגדר בבית שלו, אדם נשען על הגדר, כה הוא לא התלכלך בחליפה שהוא קנה באיזה חברה? חברת... חברת חליפות. חליפות. והוא רוצה שישלמו לו כמה כסף. שישלמו לו כסף, שחליפה אתה. נכון, אני צבעתי, אתה צובע את הגדר שלך בבית, לפחות תכתוב מה? צבע טרי, לא לגעת. תכתוב, צבע טרי, הוא לא כתב צבע טרי, האם הוא חייב או לא חייב. דף ל', עמוד א', בוא תראה מה אומרת המשנה. השופך מים ברשות הרבים מגוזת וילכי חייב לזכור. מה אומרת המשנה? חדשה, השפך מים ברשות הרבים. כן? ומישהו עבר, טק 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 טק, והוא התלחנך. כן? כל הזמן שלו נהיו בוץ. אז מי חייב בנזקו? מי ששפך את מה? מי ששפך את המים. מצוין, הלאה. אומרת המשנה. אומרת המזנור. המצדיעה את הקוץ ואת הזכוכית, הגודר גידרו בקוצים, וגדר שנופל רשת הרבים יורסקו באחרים חייב בנזקן. מה זה הגודר גדרו בקוצים? הגודר גדרו בקוצים. אחד שעשה, הוא גדר גידרו בקוצים. איזה קוצים? תן לי דוגמה לשיח קוצני. סברס. סברס. אתה אוהב סברס? כן. יפה מאוד. דרך אגב, מה מברכים על סברס? בורא פרי האדמה או בורא פרי העץ? בורא פרי העץ. יפה מאוד. סברס הוא הפקר או לא הפקר? אתה ראית פעם מישהו מגדל סברס? לא. חיה במעשרות? אני ראיתי. אתה ראית מישהו מגדל סברס? מישהו מגדל סברס. אתה או, פעם אחת... גדל... כתבת פעם אחת סברס? כן. מתי? פעם. בזמן. ואכלת אותה אחר כך? כן, ל... אכלתי את ל... כתבתי את זה עם היד בטעות. נו? ואז קונה את שלי נגד הקוצים. איי, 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 איי. אז מי שגודר את גדרו בסברס, מה קורה? אז אסור. למה אסור לגדור את הגדר שלי בסברס? מוצא רק אם זה מצמצם. מה זה מצמצם? בוא תסביר. זאת אומרת שהשטח, שאני לא מפריח ככה על רשות הערבים, ואז כל מי שעובר נעקץ. שזה בדיוק גדר, כמו גדר גילה של אבנים, חתוך. כן. אבל רק סברס. ואם אתה נשען על הגדר, או הולך, מתחכך בגדר, שזה נקרא מתחכך בכתלים, מישהו שהולך בצד ליד הכותל. כמו קוט איזה קיר, הולך, ואז, ואז כל הבגדים שלו נקרעו, כל החולצה. אז הוא יהיה פטור. הוא יהיה פטור? בעל הספרס יהיה פטור. למה? בגלל שזה מצמצם. בוא תנסה להשליך את המקרה של המשנה. וגם אין דרכם של בני אדם מתחקים בקטנים. או. אדם... אין, הדרך של האנשים זה לא להתחכך בקטנים. בוא תסביר את לא המושג. לא ללכת ליד הקטנים. תסביר ליד את המושג בכתלים. אין דרכם של בני אדם להתחכך בקוטלים. שזה לא הדרך של האנשים ל, ל, ללכת ליד הקירות, להתחכך <laughs> בהם. ל, כמו אחד... הגב שלו הוא uh, מגרד, אז הוא מתחיל לעשות בגבה, בכותל. בק... אהה, ופרה, הדרך שלה להתחכך בכותלים? פרה זה הדרך שלה, כן. זאת אומרת, פרות כן יש להם דרך. אוקיי. עכשיו בואו ננסה לעשות איך אתה מכריע לגבי ההלכה במקרה שלנו, עם ידידנו שלבש חליפה, באיזה צבע הוא צבע את הגדר? אמרת? לק ג'ינג'י. ג'ינג'י. אני לא יודע כל כך מה זה צבע ג'ינג'י, אבל מעניין. אוקיי, הוא צבע את זה בלק ג'ינג'י, ואותו בן אדם, מה קרה? הוא עבר והתלכלך. עבר והתלכלך. אז הוא חייב הוא פטור... Ay כשבן אדם צובע, הוא צריך לרשום שלט צבע טרי? כן. הוא רשם שלט צבע טרי? לא. No. לא רשם שלט צבע. איזשהו עובדה שהוא לא רשם שלט צבע. אז הוא יהיה חייב. אז הוא יהיה חייב? מצוין. ומאיפה הראייה מהמשנה? תגיד את זה במילים של המשנה. הגודר גידורו בקוצים. יפה מאוד. וקוצים זה נקרא תקלה. תקלה. כמו שקוצים זה נקרא תקלה. ככה מה? ככה ג'ינג'י זה נקרא תקלה? ככה ג'ינג'י זה נקרא תקלה. מצוין. יוצא מזה, אם אנחנו מסכמים את הסוגיה, אז זאת אומרת, הסוגיה מסוכמת בצורה כזאת, שאדם שצובע את הגדר שלו, ובא מישהו, ו... עבר. עבר. ומה קרה לו? והתלכלך. והתלכלך. כל החקיקה שלי התלכלכה. כן. אז אז מי חייב? מצוין. ואם אני צבעתי את הבית שלי בצבע כחול, ונכנס הדבר לתוך הבית, פתח את הדלת, ובלי כוונה נשען על הקיר, ואני לא הייתי בבית, והוא התלכלך, אני אהיה חייב או פטור? פטור. למה אני אהיה פטור? בגלל שזה מקום, שזה רשות שלו. מצוין, אבל מתי שזה דבר שנקרא בין רשות הרבים לבין רשות היחיד, מה הוא יהיה? <אז> איזה כוח חזק אתה.